שלום לכם וערב טוב. ביום ה-73 של המלחמה, חמאס ממשיך בטרור הפסיכולוגי, ולפני זמן קצר מפרסם תיעוד חדש של שלושת חטופים קשישים בשבי. עוד חיים משלושה תושבי ניר עוז שנחטפו לעזה. אמירם קופר, יורם מצגר, ובמקביל צהל מתקדם בשטח בלחימה בעצימות גבוהה בדרום הרצועה ובצפונה. בקרבות של לוחמינו נגד מחבלים יש הישגים רבים, אבל המחיר גם הערב כבד וכואב. צהל מתיר לפרסום שמותיהם של שבעה לוחמים שנפלו בקרבות. סרן ירין גהלי, בן 22, מרחובות, מפקד מחלקה בסיירת גבעתי. סרן במילואים נתנאל סילברג, בן 33, מנעמה, מפקד צוות ביחידת יעלום. רב סמל ראשון במילואים טל פיליבה, בן 23, מרחובות, לוחם ביחידת יעלום. רב סמל ראשון במילואים איתן נאה, בן 26, משדה אליהו, לוחם ביחידת דובדבן. רב סמל במילואים לידור יוסף קרבני, בן 23, מאילת, לוחם בהנדסה קרבית. רב סמל ליאב אלוש, בן 21, מגדרה, לוחם ביחידת דובדבן. ורב סמל אוריה בייר, בן 20, ממעלות הרשיחה, לוחם ביחידת מגלן, שמת מפצעיו לאחר שנפצע קשה בקרב בדרום הרצועה לפני 4 ימים. יהי זכרם ברוך. אנחנו רוצים לפתוח בעדכונים שלך, ליאור לוי, ראש התחום הפלסטינים. הסרטון שחמאס מפרסם הערב ובו נראים שלושה מתושבי ניר עוז, חיים פרי, אמירם קופר ויורם מצגר. נכון, ונגיד שחמאס כבר עושה קדימון לסרטון הזה כבר כמה ימים, מיכל, וביממה האחרונה הוא הגביר את זה עוד יותר באמצעות הרשתות החברתיות, ולכן זה משהו שהיה צפוי. העניין הוא אחר, הסרטון האחרון שחמאס פרסם היה בנובמבר של ירדן ביבס. מה קרה פתאום? מה גרם לחמאס דווקא היום לפרסם את הסרטון הזה? אז אני יכול לומר לך שלחמאס יש סוג של ברומטר שחש את רכשי הציבור הישראלי, וחמאס חש ביומיים האחרונים שבציבור הישראלי עולה הלחץ, בעיקר בקרב משפחות החטופים, נגד הממשלה, ובעצם המחאה הזאת הולכת ומתחזקת, ולכן הוא רוצה לתת לסוג של גיבוי נגד הממשלה, שוב, לא איתם, ולכן הוא מפרסם את הסרטון הזה שיכול לעורר עוד יותר רגשות בקרב משפחות החטופים, שיגביר את המחאה נגד הממשלה. זו הסיבה לתזמון של הסרטון הזה. אני חושב שיש עוד סיבה, שהוא מראה שלושה מבוגרים, הרי זה בדיוק על זה התפוצצה הפסקת האש. חמאס רצה לדלג על השלב של שחרור נשים חטופות, ואמר בואו קחו, יש לי גברים מבוגרים. ישראל התעקשה, אמרה לא, אנחנו לפי הסיכום, קודם תשחררו את כל הנשים החטופות, ועל חמאס התעקש ולא הסכים, ועל זה חזרנו ללחימה. אז אני חמאס עכשיו מאותת בלוחמה פסיכולוגית לחברה הישראלית, אומר הנה שלושה חטופים מבוגרים בחיים, הנה איתות חיים, אתם לא רוצים אותם? זה מה שהוא מנסה לעשות כאן, כדי שוב לדלג על אותו שלב של שחרור נשים חטופות. כן רואי, תודה. והאיתות הזה ברקע המגעים שמתקיימים עכשיו, מואב ורדי, ישראל מאוד מקווה להניע איזשהו סוג של עסקה, והמהלך הזה כמו שאמר אליור של חמאס יכול לרמז על כך שחמאס באמת מעוניין בעסקה כזאת. יכול להיות, תראה, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שהיום כשנפגשים ראש ה-CIA, דדי ברנע, ראש המוסד וראש ממשלת קטר, בוורשה, מדברים על משהו מאוד מאוד ראשוני של התנאה של איזה תהליך, אין עדיין איזושהי אינדיקציה מהצד השני שחמאס מתפשר בעמדתו, כפי שהוא עקבי בעיניה, בעניינה, מאז התפוצצות העסקה האחרונה, אין יותר עסקאות הומניטריות. אתם רוצים עסקה, תגמרו את המלחמה, הפסקת אש מוחלטת, אין יותר מלחמה, וזה עמדה שישראל לא מקבלת. עכשיו תראי, בהמשך לדברים של רועי, ברור גם לחמאס שיש מדרג גם בישראל. עובדה שהוא לא משחרר סרטון של שלושה חיילים. הוא מבין שמבחינת החיילים, העניין יצטרך להידחות יותר. וזה שהוא מראה שלושה מבוגרים, במצב בריאותי כמו של אנשים מבוגרים, שהוא פחות טובים של אנשים צעירים, זה אולי אינדיקציה לזה שהוא מוכן כן לשבור את העמדה שהוא דבק בה עד עכשיו, שאין יותר עסקאות הומניטריות תמורת הפוגה זמנית בלחימה. אתם רוצים משהו, תשחררו הכל. אבל מצד שני אנחנו מכירים את חמאס, מניפולציות, איזושהי ציניות גדולה מאוד, גם במלחמה פסיכולוגית נגד הציבור הישראלי, ויכול להיות שלמרות הסרטון הזה אנחנו נשמע
את הדיווחים לאחר חזרת הבחירים הישראלים מוורשה, שגם עכשיו אין שינוי בעמדת חמאס. אנחנו כן יודעים לומר שכשהתפוצצה העסקה האחרונה, חמאס בעצם אמר, כל הנשים שנותרו הן בעצם חיילות, וחיילות נשארות לסוף, אם אתם רוצים תעברו לגברים. ישראל סרבה, הטיעון הישראלי אומר שבעצם אם ישראל הייתה מסכימה, זה גוזר את דינן של אותן נשים, כי ישראל בעצם הסכימה לכך שהן חיילות. יש דעות אחרות, יכול להיות שאפשר להחזיר כבר את אותם מבוגרים ועדיין להציל את הנשים, אבל זה העיקרון שישראל עמדה עליו, ואין ספק שהסרטון הזה שיוצא עכשיו, מטרתו היא לזעזע. כן, אחרי 73 יום, צריך לזכור, מואב, עוד חיים שמגיע למשפחה אחרי 73 יום, גם זו איזו נקודת אור באפלה בגנום הזה. תקן אותי ליאור אם אני טועה, אין לנו אינדיקציה לגבי המועד, אין לנו תיארוך, יכול להיות שזה היה כבר לפני כמה שבועות, נקווה כמובן שזה מהזמן האחרון, וזה מעיד על כך שהם חיים ממש עכשיו גם בערב הזה. תודה מואב.